שלום וברכה לכולם. שיהיה לכולנו יום נפלא ושמח, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. אומרת התורה, פרשת במדבר, פרק ג', פסוק א', אלה ואלה תולדות אהרון ומשה, ביום דיבר השם את משה בהר סיני. פסוק ב', ואלה שמות בני אהרון, הבכור, נדב ואביהו, אלעזר ואיתמר. איפה תולדות משה? לא מוזכרים הילדים של משה. של רבן האור חיים הקדוש, התורה אומרת פסוק א', ואלה תולדות אהרון ומשה. וכשהיא מזכירה את הילדים, היא מזכירה רק את הילדים של אהרון. למה לא מוזכר פה תולדות משה? או שלמה מוזכר שזה תולדות משה, שיהיה כתוב רק תולדות אהרון? אומר רבנו חיים בן רבי משה בן עטר, רבנו האור חיים הקדוש, זכותו תגן עלינו וכל ישראל אמן, התורה רוצה ללמד אותנו שהילדים של אהרון הם נקראים גם תולדות משה. מדוע? בגלל שכתוב הרי שמשה רבנו התפלל על אהרון. כתוב הפסוק, ובאהרון התענף השם מאוד להשמידו. זה היה אחרי מסכת העגל. אומרת שם התורה, והתפלל, אומר משה רבנו, והתפלל גם בעד אהרון בעת ההיא. וחכמנו זיכרונם לברכה אומרים שהתפילה של משה רבנו לאהרון הועילה בחצי, שמה שנשארו לו שתי ילדים, אלעזר ואיתמר. זאת אומרת, אם ככה אומר רבן האור חיים הקדוש, שהילדים עכשיו של אהרון הם גם התולדות של משה, כי בזכות תפילתו של משה רבנו הם נשארו חיים. לכן אומרת התורה, התורה רוצה ללמד אותנו את זה, אומרת התורה, ואלה תולדות אהרון ומשה, ומזכירת הילדים של אהרון, ללמד אותנו שבזכות התפילה של משה רבנו, אז הילדים של אהרון נקראים גם על שמו. מתי יהיה לו את הזכות של משה רבנו שהתפילה שלו ככה תתקבל? אומרת התורה, אומר רבן האור חיים קדוש, ביום דיבר השם את משה בהר סיני. כשמשה רבנו עולה בפעם השנייה, אז כתוב ביום, ביום זה סיבה, בזכות יום דיבר השם, מה הכוונה? בזכות זה שמשה רבנו היה שליח נאמן, אומר רבן האור חיים הקדוש, בקבלת התורה, בזכות זה הוא זכה שהתפילה שלו תתקבל, והתקבלה התפילה שלו, תפילתו עשתה מחצה, ולכן התולדות של אהרון נקראים גם על שמו. ללמד אותנו כוחה של תפילה, זה לא דבר פשוט מה שאנחנו רואים פה באור חיים הקדוש. כמה שאדם יכול פתאום להתפלל, תחשבו סתם, ניקח בדוגמה קטנה, באדם מתפלל על איזה מישהו, מי יודע מה התפילה שלו עשתה? מי יודע איזה זכויות יש בזכות שאתה התפללת על מישהו והתפילה שלך התקבלה? מי יודע איזה זכויות שאחרים עושים? זה נחשב עליך כי אתה התפללת על זה. השם יזכנו לעובדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך ובשורות טובות.